שרד את השואה בעזרת המוזיקה, הוא ניגן אקורדיון בתזמורת של המחנה. אחרי שעלה לארץ, הפך למנצח ידוע, היום בגיל 105. הוא עדיין מעביר שיעורים. ניר ברנד הוא מנצח עם ותק של 25 שנה. פעמיים בשבוע הוא מגיע לדירה הקטנה הזאת בבת ים, כדי ללמוד אצל האיש הזה. לשיר ביחד עם הצ'לו. לסלו רוט, בן 105. לסלו רוט! הוא היה המנצח של תזמורות סימפוניות בישראל, של פסטיבלי הזמר הראשונים ושל אופרות ברחבי העולם. הוא נולד ברומניה, למד קומפוזיציה וניצוח באקדמיה של בודפסט, ומהונגריה נשלח לאושוויץ. בבירקנאו לצדי אמא שלי שלחו אותה בכיוון לא הטוב, זאת אומרת היא נפטרה אחרי שעה וחצי, היא כבר לא הייתה בחיים. אני נכנסתי לאיזה קומנדו, זה נקרא לייכנטרייגר, זה אלה שעוזבים את הבתים. אנחנו שמגיעים הרכבות, לפני שיש אנשים שהגיעו כבר מתים אחרי 7 ימים של נסיעה ברכבת ובלי אוכל. לקחתם את המתים מהרכבות, לאן? לקרמטוריום? לקרמטוריום. כשהוא עבר למחנה הריכוז מלק באוסטריה, הגרמנים מיינו מחדש את האסירים ושאלו מי מהם מוזיקאי. עשו אי אפשר להגיד שזה תזמורת, זה חבורה. אמרת לי פסנתרן, אז פסנתר אין. החייל אמר, אז תנגן אקורדיון. אמרתי, טוב, בסדר. המוזיקה והתושייה הצילו את חייו. בליל הסילבסטר, תזמורת המחנה צוותה לנגן במסיבה של הגרמנים. אחד הקצינים, שיכור ומרושע, התיישב מאחורי לסלו רוט. הוא הוציא את האקדח שלו, שם לי על הגב, הוא עומד לי על האוזן ככה. תנגן לי השיר מה שאני אוהב ביותר. לא לך תדע מה הוא אוהב ביותר. אז נזכרתי באקדמיה שלמדנו היידן, שיש לו רביעיית מיתרים, זה נקרא קייזר, קוורטט. החלק השני זה ההמנון הגרמני. אמרתי, אני לא לוקח ריזיקו, אני מנגן את זה שהם מוכרחים אחר כך לקום. וככה זה קרה. הוא לקח מיד את האקדח, הקצינים עמדו, והיה שקט, שניות, לי זה נראה שזה המון זמן, אבל זה לא חשוב. והקומנדנט של הלאגר עשה ככה, מיד לחזור על הקמפ. ואנחנו לקחנו מחר את הכלים ועזבנו, הייתי שמח שאני יצאתי מכאן. התזמורת הייתה מנגנת בזמן ההוצאות להורג של האסירים אשר ניסו לברוח. הביא אותם לכיכר הזה, האפל פלץ, כמו שזה נקרא, ותלו אותם. ואנחנו אז היינו צריכים להגן מוזיקה בשבילו. וכולם היו צריכים להסתכל, היה אסור להסתכל למטה. רק מה שקורה למעלה, איך הורגים אותו. איך מרגיש אדם שכבר הרבה שנים החברים שלו כבר לא בעולם הזה? מרגיש הרבה פעמים מאוד מאוד לבד. לי אין גם משפחה גדולה, יש לי הבן והנכד. ואני מקנא באנשים בראש השנה על השולחן ובסוכות שנפגשים, יושבים 12 ו-14 אנשים. יש אחים, יש אחות, יש נכדים, יש... זאת אומרת, יש מישהו, אני בדרך כלל לבד. זה עצוב. זה אחת המינוס מה שאני יכול להגיד. עם הכל היתר מבסוט, אני לא מתלונן, ואני מודה לכל מה שהאם נתן לי.